לשבת. אני אתן עכשיו טוטל 190,000 שקל. מה זה? איתי. הוא מתחיל לעבוד עם איזה משהו חדש. אבל זה יצא משלם, לא? כל בביטחון. מאכלי שבת רויטל מכירה? אתה מצלם במצלמה שלי, אז לתת לה להוריד את זה. ממש לא. בלגן של לפני ערב שבת. הארגזים של אבא שלך, מדפסות, מחשבים. איפה? סלון משודרג. איפה ג'אז? ג'אז! ג'אז! אני קורא לו. ג'אז! בוא! בוא! בוא כך, בוא! בוא ג'אז, בוא! עוד צולע? שב, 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 תגיד שלום לרויטל, שב, שב! שב, שב ג'אז, שב. יופי. תן לי יד ג'אז, תן לי יד, יד, יופי. תגיד שלום לרויטל. ג'אז! כך. לך. זהו, זהו, לך. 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 מה אתם מכינים? שרה טוב. תביא בפייסבוק, רבי. יאללה. עכשיו, לא, היא לא עושה פוקוס, היא קשה לה לעשות